טוב, אז אנחנו נמצאים בפרק ב', פסוק ח'. ויהי בישמע דבר המלך ודעתו, ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי, ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר אנשים. אומר המדרש, ותלקח אסתר. עד שמצא את אסתר בשושן תמונה מפני הסריסים. והקדוש ברוך הוא אמר לה, את מטמנת עצמך, אין נכנסת למלכות אלא את. היו הרבה בנות בעולם, כולם רוצים להיות המלכה, זה מלכה על כל העולם. מי לא רוצה להיות מלכה? אבל אסתר התחבאה. איפה בפסוק נראה, נרמז שהיא התחבאה? ותלקח אסתר, היא נלקחה, היא לא הלכה. היא לא באה ונדבה את עצמה. ותלקח אסתר, באו ולקחו אותה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, את זו שמסתירה את עצמה? מי שתהיה מלכה זו תהיה את. כל אלה שרצו, הם לא יהיו. את תהיה. אנחנו מוצאים אותו הדבר גם על מרדכי. בהמשך המגילה כתוב, לא יגידה אסתר את המוות מולדתה. כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד. מרדכי אמר לה, אל תספרי מאיזה עם את. ויש כמה סיבות בחז"ל למה הוא אמר לה לא להגיד. אחת הסיבות, שהיה בורח מן הגדולה. מרדכי היה בורח מהגדולה. שהיה המלך אומר לאסתר, בת מי את? אצל מי גדלת? ועשה אותם גדולים, מלכים ושלטונים. זה כבוד המלכות, שכל המשפחה של המלכה, הם גם כן התמנו להיות שרים חשובים. היא לא הסכמה להגיד לו מי זה, אצל מי היא גדלה. הרי מישהו גידל אותה, מישהו הביא את המתנה הזו למלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה בורח מן הגדולה? חייך שאני מגדלך. מרדכי ברח מהגדולה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תהיה הגדול. כאין הדבר הזה אנחנו מוצאים בחז"ל בהרבה הרבה הרבה הקשרים. תנו רבנן. סוטה, אישה שהיא נהגה שלא כדין מבחינת הצניעות שלה, נתנה עיניה במי שאינו ראוי לה. היא הלכה עם מישהו שלא הייתה צריכה ללכת איתו. מה שביקשה לא ניתן לה, ומה שבידה נטלו ממנה. האישה הזאת היא לא רק שאת מי שהיא רצתה היא לא תקבל, גם את מי שהיה לה, את בעלה, גם אותו היא תפסיד. שכל הנותן עיניו במה שאינו שלו, מה שמבקש אין נותנים לו, ומה שבידו נוטלים ממנו. אדם שלוקח רוצה את מה שלא צריך להיות לו, לא רק שאת זה הוא לא יקבל, גם את מה שיש לו הוא יפסיד. וכן מצינו בנחש הקדמוני, הנחש בחטא אדם הראשון, זה מתחילת הבריאה, זה יסוד שהוא מלווה את הבריאה מהשורשים שלה, מתחילת הסיפור, מההתחלה. הנחש הקדמוני נתן עיניו במה שאינו ראוי לו. מה שביקש לא נתנו לו, ומה שבידו נטלו ממנו. לא רק שאת מה שהוא רצה הוא לא קיבל, גם מה שהוא היה לו, גם את זה הוא איבד. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אמרתי יהיה מלך על כל בהמה וחיה. הנחש הקדמוני הוא היה המלך של כל החיות. אני אמרתי יהיה מלך על כל בהמה וחיה. ועכשיו ארור הוא מכל הבהמה ומכל חיית השדה. אני אמרתי יהלך בקומה זקופה. הנחש הקדמוני היה הולך כמו אדם. זה היה הצור היחיד שהיה הולך על שתיים. עכשיו על גחונו ילך. אני אמרתי, יהיה מאכלו מאכל אדם, עכשיו אפר יאכל. זה העונש של הנחש. כל דבר שאוכל יש לזה טעם של חול. הוא אמר, אהרוג את אדם ואשא את חווה. זו הייתה המטרה שלו. עכשיו, איבה אשית בינך ובין האישה ובין זרעך ובין זרעה. אתה רצית להתחבר לאישה, להתחבר אל מין בני האדם. ואיבה אשית, כן, כולנו רואים נחש, הרפלקס הראשון זה להרוג אותו. ואיבה אשית, איבה נטועה בין האדם לבין הנחשים. וכן מצינו בקין. קין רצה את כל העולם לעצמו. אז גם את החלק שהיה לו הוא איבד. כל קין וכל זרעו מתו במבול. וקורח ובלעם ודואג ואחיתופל וגחזי ואבשלום ואדוניהו ועוזיהו. כן, אין פה את הזמן לספר את הסיפורים על כל אחד ואחד מהם. האחרון ברשימה והמן. גם המן, שנתנו עיניהם במה שאינו ראוג להם, מה שביקשו לא ניתן להם. ומה שבידם נטלו מהם. הצד ההופכי של זה,
זה מרדכי ואסתר, שהם לא רצו, והם קיבלו את מה שהם לא רצו. הם לא רצו להיות מלכים ושלטונים. הם קיבלו את זה. ומי שרצה את זה, לקחו את זה ממנו. אומר המדרש, תנחומה. מה שקראתי לכם עכשיו זה הגמרא. עכשיו תראו מדרש. כל מי שרודף אחר שררה, שררה בורחת ממנו. מי שרוצה להשתלט. וכל מי שבורח משררה, שררה רודפת אחריו. אנחנו מכירים את המשפט הזה בנוסח אחר. כל מי שרודף אחר הכבוד, אז הכבוד בורח ממנו. הרב שטיינמן פעם הוא אמר, מה פירוש המילים האלה? כל מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח. יש כאן רדיפה ויש כאן בריחה. מה זה בורחים ו... אז הוא אמר, הכבוד, אדם שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אז הוא רודף. הוא רץ אחריו, והכבוד גם רץ. הכבוד אבל בורח יותר מהר. רודף, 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 עד... תמיד הוא שומר על איזשהו מרחק, הוא עוד איכשהו קרוב לכבוד, אבל הוא לא תופס אותו, רק הוא בורח לו. עד שהוא מת. כשהוא מת, הוא כבר לא יותר, לרדוף הוא כבר לא יכול יותר, אבל הכבוד ממשיך לרוץ. ואדם אחרי שהוא מת, הביזיונות, כן, גדלים והולכים. לעומת זאת הפוך, אדם שבורח מהכבוד, כל הזמן, אם לכבד אותו, הוא בורח. אם לכבד אותו, הוא בורח. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. הוא יכול לברוח כל זמן שהוא חי, אבל כשהוא מת, הוא כבר לא יכול יותר לברוח. הכבוד תופס אותו. ואז, אחרי מות, קדושים אמור. אנשים אחרי שהם מתים, זה אם הם ברחו מהכבוד. אבל אם רדפו אחרי הכבוד, הכבוד ימשיך לברוח. הלאה והלאה. שאול ברח מן השררה, בשעה שבא למלוך. שאול לא רצה להיות מלך. שנאמר, כן, פסוקים בספר שמואל, ויצעק שמואל את העם, ויאמר, עם ישראל באו לשמואל הנביא וביקשו, רוצים מלך, רוצים מלך, ככל העמים. ויאמר, כה אמר השם אלוקי ישראל, אנוכי העליתי את ישראל ממצרים, למדלג, ותאמרו לו, כי מלך תשים עלינו, אנחנו רוצים מלך, ועתה התייצבו לפני השם, אתם רוצים מלך, הקדוש ברוך הוא שמע לכם, בסדר. ויקרב שמואל את כל שבטי ישראל, ואז הוא עושה, שואל בקדוש ברוך הוא, מי מכל השבטים ראוי להיות המלך? וילחד שבט בנימין. מיודבט שבטים, שבט בנימין נתפס. ויקרב את שבט בנימין למשפחותיו. עשה בדיקה בכל שבט בנימין, שאל הקדוש ברוך הוא, מי מכל המשפחות? עד שהוא מגיע וילחד שאול בן קיש. ויבקשו ולא נמצא. כל עם ישראל, שמואל קורא לכל עם ישראל. כולם הגיעו. מי לא הגיע? בדיוק זה שהיו צריכים אותו, זה שהיה צריך את המלך, הוא ברח. וישאלו עוד בהשם, הבא עוד הלום איש? אמר להם, יש אחד שאול בן קיש, חיפשו. אין שאול בן קיש, אפילו את המשטרה, השבק, אין אחד כזה. אז הם שאלו בהשם עוד הפעם, הבא עוד הלום איש? ואומר השם, הנה הוא נכבה אל הכלים. כן, הוא פה רק הוא מתחבא. שואלים חזל, מה הוא אל הכלים? מה זה נכבה אל הכלים? כשאמרו לו דבר המלוכה, הם מצאו אותו, אמרו לו, זה אתה שאול בן קיש, אתה צריך להיות מלך. אמר להם, תודה רבה, אבל איני ראוי להיות למלכות, אני לא ראוי, זה לא שייך, זה טעות. יש טעות בשם, אולי יש עוד מישהו, קוראים לו שאול בן קיש, זה לא אני לא ראוי. אלא שאלו באורים ותומים אם אני ראוי, ואם לאו, הניחו אותי. תשאלו באורים ותומים, אולי זה לא אני אומר לכם, זה לא אני. וישאלו עוד בהשם, מיד אכבי את עצמו עד שישאלו באורים ותומים. אורים ותומים זה הכלים, שאלו בכלים. ויאמר שמואל אל כל העם, הרי איתם אשר בחר בו השם, כי אין כמו בכל העם. זה שבורח, דווקא הוא. זה דוגמה של אדם שברח מהשררה, והשררה רדפה אחריו. עכשיו דוגמאות הפוכות. ואבימלך בן ירובעל, ספר שופטים. ירובעל זה גדעון. גדעון הציל את כל עם ישראל, והיה לו הרבה ילדים. והיה לו עוד בן אחד, קראו לו אבימלך. אבימלך רדף אחרי השררה. השררה ברחה ממנו. שנאמר, וילך אבימלך בן ירובעל שכם מהלכי אמו. הוא הלך למשפחה של אמא שלו בשכם. זה אחד הסיבות ששכם מביאים, ששכם מקום מועד לפורענות, צרות יש בשכם. הוא הלך למשפחת אמו בשכם, והוא קרא לכל האחים שלו שיבואו אליו. הם חשבו שיש אחווה בין האחים, הם הגיעו, והרגם כולם על אבן אחת. הוא רצח את כל האחים שלו. הוא מלך על בעלי שכם. ולבסוף, הישלח אלוקים רוח רעה בין בעלי שכם ובין אבימלך,
איזו אישה אחת הרגה אותו בסוף. בסוף הוא השתכסך שם עם, עם אנשי שכם. הוא בעצמו השתכסך והם הרגו אותו. הוא רדף אחרי השררה, השררה ברחה ממנו. משה ברח מן השררה, והשררה תפסה אותו. בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה לך ושלחך אל פרעה, אמר רבי לוי, 7 ימים היה הקדוש ברוך הוא מפתה למשה בסנה. הסיפור בסנה, תראו בתורה, כתוב עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. מה היה שם? 7 ימים הקדוש ברוך הוא שכנע אותו. בוא, תהיה אתה המלך של עם ישראל, תוציא אותם ממצרים. לשלחו והוא משיבו, שלח נא בעת תשלח. תעשה טוב, לא אני, יש אהרון, יש הרבה אנשים חשובים, לא אני. ללמדך שהיה בורח מן השררה. לסוף, מה היה בסוף? הוציאה ממצרים וקרא להם את הים והביא להם את, והביאה מלה מדבר, הוריד להם את המן והגיז להם את הסלב. ולה להם את הבאר ועשה את המשכן, קורבן, מה לא? הכל זה משה רבנו. תורה, הכל זה משה רבנו. לקיים מה שנאמר, גאוות אדם תשפילנו. אדם לפעמים מתגאה, מתגאה. הגאווה הזו שהאדם מתגאה, היא תשפיל אותו בסוף. היא תגרום לו להיות מושפל. ושפל רוח, אדם שההפך, ושפל רוח, יתמוך כבוד. האדם הזה יקבל כבוד. מי שרודף אחרי השררה. מרדכי ואסתר, שניהם ברחו מן השררה. השררה רדפה אחריהם. ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת 7 נערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. הגיא, סריס המלך, זה שמטפל שם בכל אנשים שהגיעו, עם הצחן בעיניו. אומר המדרש, ובהגיע תור אסתר, לא ביקשה דבר, ופסוקים בהמשך, לא הייתה מבקשת דבר, והיה הגיא אומר לה, ולמה אין את מתקשת לכל אנשים? כל אנשים, 6 חודשים בשמן עמו, 6 חודשים בבשמים, תמרוקי אנשים. ככה הנערה באה אל המלך. אסתר לא רוצה שום דבר, כלום, כלום. הוא לא רוצה מור, פסמים, משהו, שום דבר, שום דבר. כלום, כלום, תודה, שום דבר. אמר לה, גיא, תגידי, מה קורה איתך? מה נסגר? פה זה מכון יופי. ואומר שלא ידע בו המלך ויהרגה, הוא אומר לה, תשמעי, את עושה את זה, בסוף יהרגו אותי. הגיא לא דאג לה, הוא דאג לעצמו. אמר, אתה קיבלת את כל האנשים לפנק אותם, למה זאת היא מוזנחת? יאשימו אותי, הוא אומר בסוף, יהרגו אותי בגללך. ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, והביא לה תכשיטים ומאכל משולחנו של מלך. הוא נתן לה יותר מה שכל אחת אחרת קיבלה. היא לא רצתה כלום. נתן לה יותר מאשר כולם. ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך. ומתנות נתן לה, כשם שנטל בנימין אבי אביה מן יוסף, אחיו, מסעות יותר מכל אחיו. כך נשתנה לה, שנאמר, וישניה ואת נערותיה, לטוב בית אנשים. נתן לה הכי טוב שיש. ואף על פי כן אומר המדרש, לא טעמה כלום, אלא משלה. מכל אוכל שיבו לה מהשולחן של המלך, לא נגעה בזה. ולא משולחנו של המלך, כשם שלא טעם חנניה משאל ועזריה מפתבג המלך נבוכדנצר. היה לה ממי ללמוד. חנניה, מישאל ועזריה, הם גדלו אצל נבוכדנצר, הם גם כן לא הסכימו לאכול מהאוכל. הם אמרו לאחרי, תביא לנו זרעונים, תביא לנו שועי, דברים פשוטים, אנחנו את זה נאכל. הדעה הזו בחזל, כן? זאת אומרת, ההקשר שלנו זה, היא לא רצתה שום דבר. אבל אגב זה אנחנו מוצאים בחזל שהיא לא אכלה משהו שנתנו לה בבית המלך. היא אכלה אוכל כשר, משהו, דברים שהיא לבד הכינה. אבל בדבר הזה יש מחלוקת משולשת בגמרא. אמר רב, מה שכתוב, הישניה ואת נערותיה לטוב בית אנשים, לטוב, נתן לה דברים טובים. אמר רב, מה זה דבר טוב? אוכל יהודי, אוכל כשר. שמואל אמר שאכילה כדלי דחזירה, כדלים של חזיר. נתן לה חזיר לאכול. רש"י אומר שלא היה לה ברירה, היא אכלה את זה. תענוסה, אכלה את זה. בגלל שזה היה עונש, לא נהנסה. לא נהנשה. טוב. רבי יוחנן אמר שאכילה זרעונים, כמו חנניה, מישאל ועזריה. אומר האלשיך, מה זה המחלוקת המשולשת? במגילה כתוב, הישנה ואת נערותיה לטוב בית אנשים, נתן הדברים טובים. זה אומר אוכל יהודי, זה אומר אוכל של גויים, וזה אומר זרעונים. מה אומר המחלוקת כאן? אומר האלשיך, כולם המילה לטוב. כלקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. התורה היא טוב.
אי אפשר להגיד שהוא נתן לה משהו טוב, וזה חזיר. טוב, זה תורה, אוכל כשר. שמואל אמר, מצאנו בתורה שכתוב טוב על אוכל של חזיר. כתוב שכשהגיע, בחומש בדברים, כתוב שעם ישראל ייכנס לארץ ישראל, ימצא בתים מלאים כל טוב. אום חזל, מה זה בתים מלאים כל טוב? יש שם, מה אוכלים הגויים בארץ ישראל? חזיר, הם ייכנסו לבתים, יש שם חזיר. אז רואים שהם מלאים כל טוב, זה חזיר. רבי יוחנן אמר, לא, אצל חנניה, מישאל ועזריה כתוב שהיה מראיהם טוב. הם אכלו זרעונים והם נראו טוב. והשנה ואת נערותיה לטוב בית אנשים. היא הייתה כמו חנניה, מישאל ועזריה. היא הייתה עושה כאילו היא אוכלת מהאוכל, הייתה זורקת את זה בלי שהוא שם לב, והייתה אוכלת זרעונים. ובכל אופן היא נראתה טוב. כך אומר האלשיך. אומר האלשיך, אבל מילא לפי רב ולפי רבי יוחנן שאמרו זרעונים או אוכל יהודי, בסדר. אבל לפי שמואל שהיא אכלה חזיר, הנוסה הייתה, אכלה חזיר. אבל איך המגרה קורא לזה לטוב? זה טוב, זה רע. זה רע, הייתה הנוסה מסכנה, אבל זה רע. אומר האלשיך, וישניה ואת נערותיה, הוא נתן לה לאכול חזיר. למה? לטוב. בגלל הטוב הצפון מאסתר. אין מה לעשות, אסתר צריכה להיכנס לגובה העריות, כי יצא טוב גדול מהאישה הזאת. מה יהיה הטוב שיצא ממנה? היא תציל את עם ישראל. לא יגידה אסתר את המוות מולדתה, כמרדכי צווה עליה, שלא תגיד. אז הבאנו מקודם את הילקוט שמעוני, שהוא אומר, למה הוא לא, למה הוא צווה שלא תגיד? כי מרדכי היה בורח מהגדולה, הוא אומר, אם את תגידי, יבוא, ימנו אותי להיות, לא יודע מה, לא רוצה, לא רוצה, טוב לי להישאר בבית, בכולל, למאבריחים, לא, לא מחפש. דבר אחר, עוד סיבה. חשב מרדכי בליבו, מיום שגלו ישראל אינם מכובדים על העמים, מאז שעם ישראל בגלות, אנחנו בזויים. לא אוהבים אותנו בשום מקום. תבדקו בעיתונים, לא אוהבים אותנו. שלא יעשה דבר ויעמדו על עמו של הקדוש ברוך הוא, וידעו שאסתר קרובתי, ויאמרו למלך, אשתך יהודיתי, ויחיתו אמרו בית אביה. זה יעורר אנטישמיות. ואני אספר, היא תגיד שהיא יהודיה, ואני יהודי הרב, זה אח של המלכה, היא רק צרות מזה. לא טוב, לא טוב. כמה שפחות יהודי צריך להיכנס תחרם בפוקוס. יד בצד, בגלות. אף על פי כן, אומר המדרש, לא זז, הולך ומביט עליה כל הימים, שלא יהרגוע כשם שהרג לבשתי. הוא פחד אבל עליה, אמר, היא נמצאת שמה, שלא יקרה לה משהו. אז הוא כל הזמן היה מסתתר ודואג לה. אומרים חז"ל, גמרא מסכת חולין, אסתר מן התורה מניין. איפה אסתר רמוזה בתורה? זו שאלה מוזרה, מה זה איפה אסתר? למה אסתר צריכה להיות רמוזה בתורה? לא שואלים את זה על כל אחד, אבל פה שואלים, אסתר מן התורה מניין. אומרים חז"ל, ככה גמרא אומרת, מניין יש פסוק, ואנוכי, אסתר אסתיר פניי. אסתר זה מלשון הסתר. אסתר זה באלף, אסתר זה בהי, אבל זה לשון סתר. השורש הוא סתר, להסתיר. איפה זה כתוב? ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ. זה סוף פרשת וילך, סוף חומש דברים לפני האזינו. וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ, אשר הוא בשם בקרבו, ועזבני, והפר את בריתי אשר קראתי איתו. וחרה אפי בו ביום ההוא ועזבתים, והסתרתי פניי מהם. והיה לאכול ומצאו רעות רבות וצרות. יצרות, כשעם ישראל עוזב את הקדוש ברוך הוא, משה רבנו מזהיר, זה מה שהולך לקרות. יצרות. ואמר ביום ההוא, מי? עם ישראל. הלא כי על עין אלוקיי בקרבי מצאוני הרעות האלה. אנשים יגידו, למה זה קורה? איפה אלוקים? איפה אלוקים? ישאלו שאלות, כמו שאחרי השואה, הרבה אנשים איבדו את האמונה שלהם. איפה אלוקים? איך קורה דבר כזה? אומר הקדוש ברוך הוא, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא, על כל הרעה אשר עשה כי פניי לאלוהים אחרים. יהיה אסתר פנים, יהיה מצב קשה מאוד. ועתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל, שימה בפיהם. למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. שרבנו אומר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תגיד, תלמד את עם ישראל את השירה הזאת. כשזה יקרה, תדעו למה. זה לא כי אין אלוקיי בקרבי, ההפך, כי יש אלוקיי בקרבי. אומר המהר"ל, אסתר מן התורה מניין, מה פה השאלה הזאת? ביאור דבר זה.
כי הכתוב שאמר ואנוכי אסתר אסתיר. יש פה פעמיים אסתר. לא כתוב ואנוכי אסתיר פניי ביום ההוא. היה מספיק. מה זה? אסתר אסתיר. שתי הסתרות. הלשון מורה על צרה גדולה. אסתר מתוך אסתר עוד יותר, עוד יותר. כי היו ישראל בגלות קודם, ואחר כך הגיעה להם צרה על הצרה, לצרת המן. עם ישראל כבר היה בגלות, עם ישראל כבר היה בבעיות. רק בתוך הגלות הנוראה שהם נמצאים בה קרה עוד דבר נוראי. הגיע גם המן בן עמדת האגגי שזה עוד צרה על הצרות שכבר היה. כאילו שהיה חסר להם צרות, עוד צרה הגיעה. וזהו אנוכי אסתר אסתיר. דהיינו אסתר בתוך האסתר. אסתר חושך בתוך חושך. ולכן הוא אומר המהר"ל, בכל המגילה לא נמצא שכתוב שם אלוקים. אין, בכל המגילה לא מוזכר שם השם. אז אחד, אין ספר כזה בכל התנ"ך שלא מוזכר שם אלוקים פעם אחת. איפה יש בדבר כזה? כי לא נגלה השם יתברך בגאולה הזאת. לא הייתה התגלות, אז אין שם אלוקים. הכל נראה כזה טבעי. כי אף אחר הגאולה היו בגלות, כי גם אחרי שהרגו את המן, ומרדכי נהיה משנה למלך, ואסתר המלכה, והיהודים שמחים וצוהלים, אבל הם עדיין היו בגלות. הגלות לא השתנתה, הם נשארו בגלות. האסתר נשאר. האסתר מתוך האסתר, האמן, זה מה שירד להם. אבל נשאר הגלות. ואיך יהיה השם נזכר במגילה? מה להזכיר גילוי שם השם? תור גלות? גלות זה חושך, בגלות לא רואים. לכך נקראת אסתר, כי על ידה הייתה הגאולה שהוא באסתר פנים. זה מה שחז"ל אומרים. המגילה נקראת אסתר, מגילת אסתר, כי כל הסיטואציה זה בתוך אסתר פנים. היה גלות ונשאר גלות. רק איך אומרים, הייתה גלות בתוך הגלות, צרה בתוך הצרה. מהצרה בתוך הצרה הם נגאלו, אבל לא מהצרה הכללית, זה הם נשארו. ודבר זה בוודאי מעלה יתרה, שאף שהיו ישראל באסתר פנים, גאלם השם יתברך על ידי אסתר. ופה יש איזה משהו, אנחנו נדבר על זה יותר. משהו פה מעניין. הרי אם המתכונת היא אסתר פנים, אז זה מצב של קשה, קשה, קשה. פתאום גאולה בתוך אסתר, דבר מעניין. הסיטואציה הכללית היא חושך. בתוך האור חושך יש ניסים. זה אסתר מן התורה מניין. ואנוכי אסתר אסתיר יבוא מצב שלא רק שיהיה צרה, תהיה צרה בתוך צרה. אבל אני אציל אתכם מזה. והצרה הזו של המגילת אסתר, הרי האסתר פנים הרי הוא בולט מאוד. הרי כל המגילה הרי התחלנו אותה. היה את המשתה של אחשוורוש, ועם ישראל הלכו למשתה. 18,500 איש השתתפו במשתה, אכלו ושתו וקלקלו. היה שם הזנות, היה שם את כל הצרות של העולם היה שם. מכל אנשי שושן, היה אדם אחד שלא היה במשתה. רק אדם אחד. מי זה? זה לא זה, מי זו? זו אסתר. היא הסתתרה. היא הייתה היחידה שלא הייתה. כולם הלכו? היה גזרה, חייבים ללכת. היא היחידה שלא הלכה. נו, ומה יצא מהצדיקה הזאת שלא הלכה? מכל עם ישראל הייתה רק אישה אחת שהמלך תפס אותה, הגויים תפסו אותה, ולקחו אותה וחיתנו אותה על כורחה עם גוי. איזה עונש יכול להיות לבת ישראל כשרה יותר מאשר להיות אנוסה על ידי גוי? תחשבו, אסתר, את הנביאה, איזה צדיקה גדולה. זה לא יאומן. זה עונש נוראי. קחו את הצדיקה הכי גדולה שאתם יכולים לדמיין. ועל כורחה נופלת לידיים של גוי. צריך לחיות איתו, לסבול. דווקא היא נפלה לעונש הזה. מכל הבנות האחרות שהיו שם, דווקא היא. זה אסתר פנים גדול. מרדכי, הוא מזהיר את עם ישראל, אל תלכו למשתה, כי המשתה הזה, זה, הכל זה תחבולה כדי להחטיא אתכם מבנות נחר. נו, ומה יצא בסוף? את אשתו לוקחים לגוי. מרדכי, אחרי שלקחו את אסתר, הוא הולך ברחוב, הוא היחיד מהיהודים שאשתו נתפסה לגוי. הוא זה שהזהיר לו לעשות את זה, ומשמיים מגלגלים שדווקא בבית שלו זה קורה. לאסתר שלא הלכה, ולמרדכי שהזהיר לו ללכת. אתם מסוגלים לדמיין מה ליצני הדור היו אומרים באותו דור? הנה הצדיק, הנה איפה הצדיק, איפה הצדיקה הגדולה? היו בטח שאמרו, סליחה, הם אמרו לנו לא ללכת, למסור את הנפש, לא ללכת, לעבור על גזירת המלך. נו, יש גזירת המלך עכשיו שכל בת צריכה להגיע אל המלך. כל בת יפה,
אז לקחו את אסתר. למה לא מסרה את הנפש? למה הסכימה? למה לא מסרה את הנפש? היה הרבה שאלות. אסתר פנים גדול מאוד. אומר הבאר מהם חיים. הוא אומר, מה זה הפסוק הזה, ואנוכי אסתר אסתיר פניי, מה קשור לאסתר? אז אומר פה יסוד. הפעולות הגדולות, הישועות, הניסים, כשהקדוש ברוך הוא ככה פועל איתנו בניסים גלויים, זה נקרא פני השם. פני השם. כביכול שהוא נראה אלינו, הוא נראה בבריאה. יצאו ממצרים. חרטומים אמרו אצבע אלוקימי. לא היה אפשר להתווכח. כולם אמרו, יש אלוקים. זה נקרא פני השם. הקדוש ברוך הוא מתנהג עם עם ישראל בצורה שזה גילוי פנים. זה ניכר, רואים בעולם, רואים את הפנים. כנגד זה יש מציאות של אסתר פנים, שאז בורא עולם לא מראה את עצמו. מה זאת אומרת? הוא לא מראה את עצמו, אז אין ניסים. ההנהגה של בורא עולם זה ניסים. טבע זה מה שהטבע, מה שאנחנו רואים, שבורא עולם קבע טבע. עולם כמנהגו נוהג. איפה בורא עולם מראה את עצמו? איפה אנשים אומרים, וואלה, יש אלוקים? כשמשהו פתאום מתהפך. אבל כשהכל עובד כרגיל, כמו עולם כמנהגו נוהג, אנחנו שוכחים שיש אלוקים. פני השם, זה הגילוי, כמו שהיה לעם ישראל, כשעם ישראל היה על אדמתו, היה בית מקדש, היה ניסים, היה גילויים. במגילה יש אסתר פנים, גלות, לא רואים. וזה שאמרו אסתר מן התורה מניין, השאלה הייתה, איכן כתוב בתורה שיעשה השם נס נפלא כזה, ויסתירנו בטבע שלא יהיה נראה כל כך? איפה רמוז בתורה שבתוך מערכת שאין גילוי פנים, עדיין יש ניסים, הניסים נסתרים, אבל יש ניסים. שיוכלו בני אדם לתלות הנס בסיבה, לומר מפני שכך יראה. הרי מי שרצה להתווכח, זה אומר, לא היה שום נס במגילת אסתר. שנת שלוש למלכו, הרגו את ושנון, בטח, היא התנהגה לו כמו שצריך. אחשוורוש היה משוגע, שתה, השתכר, הוא היה לו בסדר. יהיה ויכוח מי היה לו בסדר, היא או הוא או שניהם. קרה מה שקרה, מה זה קשור? במקרה. במקרה, האישה הכי יפה בעולם הייתה אסתר. נו, במקרה. במקרה, המן הסתבך בלי שהוא ידע, עם בעלה של זאת שהוא, עם מרדכי. הוא לא ידע, אם היה יודע, הוא לא היה עושה את זה. מקרה, מקרה, רצף של מקרים. יותר מדי הרבה מקרים, נכון, אבל ככה קראנו, מה אפשר לשאול? זה היה סיפור, ככה היה. לא רואים פה, אפשר להתווכח. אדם חכם אומר, תשמע, יותר מדי צירופי מקרים, בקטן, וטר, יש כל הסיפור. יותר מדי הרבה צירופי מקרים. זה מראה שיש פה יד אליה, אצבע אלוקים כאן בתמונה. אבל מי שרצה להתווכח יכול להתווכח. זה מגילת אסתר. כמו באסתר, כמה סיבב הקדוש ברוך הוא סיבות לנס? במרידת ושתי, בהריגתה, לקיחת אסתר. וכל זה ודאי מהשם הוא נס. ודאי שזה הכל היה ניסים. אבל זה ניסים נסתרים. זה ניסים שמולבשים. במקרה ככה קרה. בדיוק, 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 בדיוק. כל דבר קרה במקרה. אך שסיבב הקדוש ברוך הוא להסתירו בטבע, מפני שלא היו ישראל ראויים לנס נגלה. עם ישראל יש מצב שהם לא ראויים שהקדוש ברוך הוא יראה את עצמו ויציל אותם. אז יש ניסים נסתרים. רק פה במדינה שלנו, כן, מדינת ישראל, ב-70 פלוס שנים שיש פה, כל המלחמות, זה ניסים, זה ניסים. אבל הנס תמיד מולבש הרי ב... מיד אחרי ששת הימים, אז רבין אמר, זה נס מה שהיה פה. נגד כל צבאות ערב, בשישה ימים, להכפיל, יותר מלהכפיל את השטר של מדינת ישראל ולנצח את כולם, האווירה לפני ששת הימים היה שהולכים פה למות. אבא שלי סיפר לי, אין, אמא שלי גם. זה היה פה אווירה, הולכים למות כולם. שואה, שואה שנייה. תוך שישה ימים, מיד אחרי המלחמה, הוא אמר זה נס. אחר כך היו חגיגות ניצחון. באחד החגיגות, אז הוא אמר, שלוש סיבות היה להצלחה של מדינת ישראל. הסיבה הראשונה, צה"ל. הסיבה השנייה, צה"ל. והסיבה השלישית, צה"ל. אחרי שהוא התאפס על עצמו, מקרה הצלחנו, בדיוק זה, בדיוק זה, בדיוק זה, הכל היה... יש ספרים, מסופר איך זה קרה בדיוק. מי שרוצה להתעקש זה לא נס, אין מה לעשות. איפה אנחנו מוצאים שבורא עולם מתנהג עם עם ישראל בכזאת צורה, כמו במגילת אסתר? זה הפרשה בתורה. כשעם ישראל מתנהג לא כמו שצריך, הוא לא זכאי לגילוי פנים. ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא, ואז מה?
והיו לאכול, והיו צרות רבות, יהיה הרבה דברים, יהיה הרבה קשיים. אבל אף על פי כן לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם להפר בריתי איתם, אבל זה לא ייראה בנס, זה ייראה בטבע. וזה כי אנחנו לא שווים נס, נס גלוי. אנחנו שווים נס נסתר. רבי יונתן אייבשיץ, הוא גם מדבר על, על הדבר הזה. הוא מביא מדרש חז"ל. יש פסוק, פסוק בישעיהו. והיה להשם לשם. לאות עולם לא יקרת. אומר המדרש, זה הנס שעשה הקדוש ברוך הוא שלא נעשה כמוהו. הנס הכי גדול שהיה בעולם. והיה להשם לשם, לאות עולם לא יקרת. איזה? יש לך בעולם שנעשה נס כזה שעשו נקמה ישראל באומות העולם ועשו בשונאיהם כרצונם? מגילת אסתר. הוא אומר מה שהנביא ישעיה אומר, והיה להשם לשם, לאות עולם לא יקרת. ידברו על זה כל הזמן, כל הכתובים עתידים לבטל, מגילת אסתר לא מתבטלת, כל המועדים עתידים לבטל, פורים לא מתבטל. לא היה נס כזה, לאות עולם לא יקרת. זה סיפור אסתר. שואל הרב נסנאי בשיץ, אני לא מבין, מה ההתפעלות כל כך מנס פורים? מה, זה הנס היחיד שהיה בתורה? מה לניסים היה? העיקר תמוה, מה לא היה קריאת ים סוף, כיבוש למדה לפלחים, הכנעת סנחריב. סנחריב הגיע, 180 אלף ראשי גייסות, בלילה אחד מגפה, בבוקר רק הוא נשאר חי, כולם מתים. זה היה ניסים, מה, חסר ניסים, התנ"ך מלא. מה ההתפעלות? מגילת אסתר, מגילת אסתר, מה ההתפעלות? לאות עולם לא יקרת. הוא אומר, אדרבה, אומר היפה עיניים, שואל, הוא אומר שהנס של מגילת אסתר מולבש בטבע הכי טבע שיש, כי הוא אומר, הרי אין כוח בעולם, כך הוא אומר, שאין חזק בכל הארץ כמו האישה. כל מי שנשוי יודע את זה. היא הכי חזקה בעולם, הכי חזקה בעולם. כשהיא צריכה להוריד את הפח, היא מבקשת מבעלה עזרה, זה כבד לה. אבל היא הכי חזקה, תשאלו את בעלה, הוא הכי חזקה. אין חזק בעולם כמו האישה. אז מה היה פה הסיפור? אסתר, היא הייתה אשתו, היא סיבה אותו, והכל הסתדר, זה הכל. יש לך טבע יותר גדול מזה, כל בית ככה מתנהל. בסופו של דבר, עושים מה שהאישה. כל גבר לוקח לו זמן, והוא יודע שהכי זול זה לשמוע בקולה. הכי זול. אומר רבי יונתן אייבשיץ, מה פה הנס הגדול? אבל העניין כך הוא. כי כל זמן שהקדוש ברוך הוא איתנו, אנחנו כמו בעל ואישה, ביחד, ביחד. אין מעצור, לא בניסים ונפלאות. הקדוש ברוך הוא כל הזמן, שם משדד מערכות, משפיל גאים, עוקר הרים בגאוותו. ואין פלא אם יפוצו אויבה וינוסו משנאה, ולא השם בקרבנו. בתנ"ך כל הניסים שקורים, זה אין כל כך מה להתפעל. מה, הקדוש ברוך הוא נגלה, אז מה השאלה? ברור שזה ככה. אמנם, אם אין השם בקרבנו, מה קורה? אבל כשיש מצב שעם ישראל מתנהג לא כמו שצריך, והקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו מאיתנו, כשאנחנו כועסים על מישהו, אז מה אנחנו, איך הביטוי של כעס על מישהו? אני לא מסוגל להסתכל עליו, זה את הראש, לא יכול לראות אותו. הקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו מאיתנו, אין קשר, לא מכיר אותו. בזה נפלנו ונמסרנו לטבע ומשטרי השמיים, להיותם עתידים לפגעים וצרות רבות ורעות, כי כל המזלות מתנגדים לנו. כל המזלות בשמיים זה נגד עם ישראל. וזה הוא מביא משפט מהגמרא. אין מזל לישראל. אין מזל. אנשים רואים, סתם לי המזל. הכל סתום. אין מזל לישראל. אנחנו רק עם הקדוש ברוך הוא איתנו. בלעדיו, הטבע אוכל אותנו. רק הבטחת השם, ואף גם זאת, ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם, להפר בריתי איתם, אלמלא הבטחת השם שבמצב של הסתר פנים, אנחנו לא לא יהיה חלילה כליה לעם ישראל, היינו קלים. אין שאלה בכלל. הרי מנסים כל הזמן, רק לא מצליחים לגמור אותנו. והקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו משגיח מחרקים לבלתי תת אותנו לחלות מעל פני האדמה. אז יש הבטחה. אז כשיש גילוי פנים, כשקורה ניסים, מה? בטח, בורא עולם פה, אז מה השאלה? אין התפעלות, אף אחד לא נופל מהכיסא בגלל זה. אבל כשכביכול יש הסתר פנים, והקדוש ברוך הוא לא איתנו, ואין מזל לישראל, ואנחנו תחת העולם, כבשה בין 70 זאבים. דמיינו לעצמכם, גן חיות כלוב, 70 זאבים, כבשה אחת מסתובבת ביניהם. היא חיה על זמן. היא חיה על זמן, נראות אותו, היא גומרים אותה. היא לא יכולה לשרוד. אני פעם שמעתי, כן, זה בדיחה כנראה היה, שהיה איזה גן חיות אחד שהוא עשה וגר זאב עם כבש,
ונמר עם גדי ירבץ. שמו נמר עם גדי. בתוך כלוב עם פסוק מהתנך. כל אחד שהיה מגיע, מתפעל, וואו, איזה יופי. הנבואות מתקיימות. מה שאנשים לא יגידו, שכל יום החליפו את הגדי. זה לא עובד, אי אפשר. זה לא הולך. אבל אנחנו אותו גדי נשאר. ההפך, הזאבים מתחלפים. אנחנו נשארים. אז אומר רבי נוסן נייבשיץ, תראו, במצב של הסתר פנים, יש משהו אחד שאומר עלינו. ואף גם זאת, ביותם בארץ אויביהם לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם. לא יצליחו לחלות אותנו. אז כשאנחנו זה שהגויים לא מצליחים לגמור אותנו, אנחנו מובטחים על זה מהתורה. צרות יהיה, אנחנו מובטחים שיהיה. מתנהג לא יפה, יהיה צרות. תהיה כליה, לא תהיה כליה. עד כאן זה התורה. אבל מאין שנהיה אנו הורגים באויבינו והשם שר מאיתנו ואין השם בקרבנו. אבל בתוך הגלות מצב שעד אנחנו הורגים את הגויים, מילא שהם לא גמרו אותנו, אבל שעוד אנחנו עוד הורגים בשונאינו, במצב של הסתר פנים, איפה נשמע דבר כזה? זה מה שאומר המדרש, הוא מפליג בנס, בנס, והיה לה השם לשם, לאות עולם לא יקרה את הנס של מגילת הסתר. כל הניסים האחרים, בזמן שגילוי פנים, ברור לעולם עושה בעולם מה שהוא רוצה, מה השאלה? אתה לא מרגש אף אחד. יש בורא לעולם. אבל כביכול שבורא לעולם הולך, הוא משאיר אותנו לבלגן שיש פה, ויש מתום מצב שעם ישראל שולט בעולם, זה מה שקרה, שמרגו את סוף המגילה, והרוג באויביהם. זה דבר שלא נשמע, במצב של הסתר פנים היהודים מרימים ראש והורגים את השונאים שלהם, זה היפוך מוחלט. זה והיה להשם לאות עולם. כי כל הניסים נעשו ברוממות ישראל והשם בקרבם, כמו קריאת ימסו וכדומה, וזה אין לתמוע כל כך. היפלא מהשם השוכן בקרבם דבר? קטן, זה... בורא עולם. אבל נס אסתר היה כשהיו ישראל בגולה, והשם אין בם. כמו שלמדנו את זה בתחילת המגילה, ושמתי כסאי באילם, כביכול השכינה שורה עליהם, לא עלינו. פחד אלוקים. כי השכינה גלתה כביכול, ומשפיעה רק לשר, ומכל מקום נעשה נס. לא רק לקיים את האומה שלנו, כי ככה הייתה הבטחה, לא מאסתים ולא גאלתים, אלא לנקום בשונאי השם, זה פלאי פלאות. ואז הוא מבאר, אומר, ולכן, הוא אומר, הרי אסתר, יש לה שתי שמות, אסתר, הדסה. והיא אומנת הדסה, כן, שהיא הבת דודו, כן להוויהם. אין אסתר, אסתר או הדסה, שתי שמות יש לה. השם שלה, אמרנו, זה, בכל כך בחזל, אבל יש דעה שאומרת שהשם שלה האמיתי היה הדסה, לא אסתר. אסתר זה כינוי. אז אומר הרבי נתן אייבשיץ, אומר, אז היה מתאים שמגילת אסתר יקראו לה מגילת הדסה. זה השם העברי שלה. כן, בתעודת זהות כתבו הדסה, לא אסתר. אסתר זה כינוי. למה קוראו למגילה מגילת אסתר? זה השם היהודי שלה, הדסה, מגילת הדסה. מה תגידו, לא יפה? תתרגלו. מה זה הדבר הזה? מגילת אסתר? איזה שם זה? מה זה יפה ביותה אסתר? זה לא השם שלה בכלל, קראו לה הדסה. כן, תחול בשכונה איפה שהיא גרה, איפה אסתר גרה? אין אסתר, אין, לא, לא מכירים אסתר. מי את הדסה? הדסה, מכירים? כן, גרה פה. זה הדסה. מגילת הדסה, מה זה אסתר? ככה? שואל. ואנוכי אסתר אסתיר, כל המגילה באה לספר סיפור של אסתר פנים, זה העוצמה של המגילה. את ההיפוך הזה, שלא רק שהם לא, אמן לא הצליח לחלות את עם ישראל, אלא הפוך, שעם ישראל שלט באויביו, במצב של אסתר פנים, המגילה היא מגילת אסתר, לא הדסה. זה באסתר. ברמז זה נמצא גם במילה הדסה, אבל זה נדבר על זה בהמשך. רבי צדוק הכהן מלובלין. הוא כבר נותן כבר, איך אומרים כבר? עוד נופך. אתם עושים, כולם מנבאים, המהר"ל, הבאר מים חיים, היערות דבש, כולם, כן, היערות דבש זה הספר של רבי נתן אייבשיץ. כולם מדברים על האסתר פנים, כל אחד את הגוון המיוחד שלו, אבל כולם מנבאים באותו סגנון. רבי צדוק הכהן מלובלין אומר, גאולת מצרים זה ראש לכל הגאולות. גאולת מצרים. הקדוש ברוך הוא התגלה, הראה את עצמו, קריאת ים סוף, 10 מכות, לא שייך, אין מה להתווכח. זה היה ברור לכולם, יש בורא לעולם. והיה נס גלוי לכל העולם, שהשם יתברך בחר בנו לעם, ועשה לנו נסים גלויים שהם חוץ לדרך הטבע, כמו שכתוב, שמו עמים, ירגזון, חילחה, זה שווה פלשת וכו'. אמנם, נס הפורים נקרא סוף כל העמים. זה נקרא כבר הסוף של כל הגאולות. זה סוף, משהו כזה קטן. למה? שהיה באסתר גדול.
והיה מלובש כמעט בדרך הטבע. איך אומרים? מי שירצה את המגילה לקרוא אותה כמו אוסף של צירופי מקרים יפים, זה הכל. לא יראה פה יד השם. מי שירצה יכול להתווכח. זה מלובש בדרך הטבע. נס טבעי כזה. שעל ידי שלקח אחשוורוש את אסתר ונשא חן בעיניו, על ידי זה פעלה להכניע את המן, כל הסיפור זה הכל כזה, כן, סיבת הוצאה, סיבת הוצאה, רואים, לא פתאום השמיים נפתחים ובורא עולם נותן איזה בוקס. ראו כל דבר, איך קורה, מה קורה, והכל מקרה, מקרה. וזה שאמרו אסתר מן התורה מניין, ואנוכי אסתר אסתיר, והוא מביא מהספרים הקדושים, שעיקר הירידה של האדם הוא, כשזה נעלם ממנו שהוא באסתר פנים. יש מצב שיש גילוי פנים. מי שהיה בא לבית המקדש לא יכול להתווכח. היה שם 10 ניסים כל יום, ראו בורא עולם. ראו, ראו, אין מה להתווכח. מי שבא לבית מקדש. טוב, אין בית מקדש היום, אין. מה יש? הפוך, אסתר פנים. באסתר פנים לא רואים את אלוקים. הירידה הכי גדולה שיכולה לקרות לנו במצב של אסתר פנים זה, כשאנחנו שוכחים שזה אסתר פנים. אסתר פנים, מה זה אומר? שבורא עולם עזב אותנו? לא, הוא דואג לכל אחד ואחד מאיתנו, בדברים הקטנים והגדולים. רק הוא דואג לנו בצורה בלי שאנחנו שמים לב לזה. הנפילה הכי גדולה שלנו זה, שאנחנו מתחילים לחיות את האסתר פנים ולהתרגל אליו, ולשכוח שיש בורא לעולם, כי האסתר פנים מהו? טבע! למה מי שחצה את הכביש לא נדרס? כי הוא הסתכל ימין שמאל והוא ראה שאין מכונית. אז למה הוא לא נדרס? כי הוא יסתכל. זה נכון, זו ההשתדלות. אבל כנראה נגזר משמיים שהוא לא יתרס. לא כנראה, זה בטוח. יד השם כל הזמן. הירידה הכי גדולה של האדם זה כשהוא שוכח שזה אסתר פנים. אסתר פנים משגיח שבורא עולם משגיח עלינו. זה לא שהוא לא משגיח, הוא משגיח. רק הוא לא מראה שהוא משגיח. כמו שראינו מקודם, הבאר מים חיים אומר, אנחנו לא שווים את זה, לא מגיע לנו שהוא יראה לנו את הפינוק הזה שהוא איתנו כל הזמן. אבל זה לא שהוא לא איתנו, הוא איתנו, עם קשיים, עם... אבל הוא איתנו כל הזמן. וזה שנאמר, ואנוכי אסתר אסתיר, שאסתיר האסתר פנים. אסתר אסתיר, המהר"ל אומר, מה זה הכפילות? אסתר אסתיר. הוא מסתיר את האסתר פנים. כשאני רואה בן אדם שעושה ככה, אז אני רואה שהוא מסתיר את הפנים שלו. אבל כשמעלימים לי אותו לגמרי, אז אני בכלל לא יודע שיש כאן מישהו שמסתתר. אני בכלל לא יודע כלום. זה המצב הכי קשה שאנחנו מגיעים, וזה כל אחד יכול לראות את זה לעצמו, על היום, כל אחד בחיים הפרטיים שלו, לכל, למי אין קשיים. ההבדל לרוב בין התקופות בחיים שלנו זה כמה קשה לנו, יותר או פחות, אבל כמעט אין תקופות שהכל טוב, כל מה שאתה נוגע זהב. לא, כמעט לא קורה. לא קורה. כשמישהו יבוא יספר לנו כאלה סיפורים, נגיד, טוב, טוב, בסדר, בסדר, תמשיך הלאה. אנחנו לא לוקחים את זה ברצינות, זה אסתר פנים. אבל במצב של אסתר פנים, כשיש כשנסתר מאיתנו שזה אסתר פנים, אנחנו מתרגלים לחיות ככה. פרנסה, אם תעבוד, יהיה לך. אם לא תעבוד, לא יהיה לך. רבותיי, אנחנו לא צריכים לעבוד שלנו הרבה כסף. הרבה כסף לא פותר שום בעיה. גם הרבה כסף, כמו שהוא בא, גם ככה הוא גם הולך. אנחנו זקוקים שיהיה לנו ברכה בכסף. שזה לא משנה כמה יהיה לנו, אבל שיהיה ברכה בזה. אתה עושה ואתה מצליח, כל מה... זה מה שצריך. בין מעט, בין הרבה. הכמויות פה לא תופסות. זה מה שחשוב. אנחנו לזה זקוקים. וזה מה שהוא מביא כאן בחזל. הכל, תראו איך שהכל בתוך חזל. וזה היה עיקר נס הפורים. העיקר של הנס של הפורים זה שעם ישראל קלט שהוא בהסתר פנים, אבל הקדוש ברוך הוא איתנו כל הזמן. לא עזב אותנו. הם קלט את זה. כמו שנאמר, אבל גדול ליהודים וצום ובכי ומספד. וכי עניין אבל והספד על מת, שאין אופן להחזירו. כשאדם מתאבל, אין לו צעד שהמת פתאום בקבר יפתח והוא יצא חי. די, גמרנו, זה כבר מת. זה אבל, אבל גדול היהודים, צום ובכי ומספד. ועל ידי זה שהרגישו האסתר פנים, הם קלטו בורא עולם עזב אותנו, הוא לא מראה את עצמו, אבל הוא לא עזב באמת. הוא איתנו בתוך האסתר, צריך לחזור אליו. שק ואפר יוצא לרבים, להתפלל אליו, רק הוא יכול לעזור במצב הזה. נהפך להם אבל ליום טוב. כשהם קלטו שכל מה שקורה זה תוצאה של אסתר פנים, שבורא עולם מנהל, אבל מנהל את זה מתוך האסתר, זה היה ההצלה שלהם. לכן זה נהפך להם מיגון לשמחה. זה היה הנס. אם עם ישראל היה ממשיך להיות שוגה בקונספציה הזו של סיבת תוצאה,
אז הם היו באים להתחנן למרדכי, תעשה טובה, תגיד לאסתר, תעשה טובה, היום מנסים לפתור את הבעיות כאן. זה לא היה פותר את הבעיה. אנחנו צריכים את בורא עולם. צום, בכי, מספד, שק ואפר הוצא לרבים, עם ישראל חוזר בתשובה, זה מה שעזר. לגלות, אנחנו בהסתר פנים. וזה שאמרו בסרט מגילה על הפסוק, וראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוקינו, על מה זה נאמר? הגמרא אומרת, זה נאמר על בימי מרדכי ואסתר. ואין המכוון אפסי ארץ על אומות העולם, וראו אפסי ארץ את ישועת אלוקינו, הגויים ראו את הישועה שלנו. לא. הגויים לא. הגויים גם אחרי זה לא ראו את יד השם שם. הם אמרו, הכל מקרה, מקרה, יצא להם בפוקס. זה מה שהם אמרו. היי, תגידו, ורבים מעמי הארץ מתייהדים? למה? הרבה התגיירו. אבל כתוב המגילה, למה הם התגיירו? כי נפל פחד מרדכי עליהם. הם פחדו. התגיירו מפחד. ואת פחד לא פתאום גילו את אלוקים. וראו אפסי הארץ, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, זה עם ישראל. וראו אפסי הארץ את ישועת אלוקינו. ודווקא על ידי זה ראו את ישועת אלוקינו, מתוך האסתר הזה דווקא. הגילוי של מגילת אסתר זה מתנה, מתנה שהיא גילוי של בורא עולם בלי שהוא מתגלה כביכול, בתוך הטבע. וזה משימה לנו בכל רגע ורגע, כן? בכל כל אחד בחיים שלו הפרטיים. הוא עשה משהו והוא הצליח, הוא עשה משהו ולא הצליח, זה לא משנה. כל הזמן נגיד לו בראש, השתבח שמו של בורא עולם, אני רק עושה השתדלויות, אתה מנהל את הכל. אני איתך, אני איתך, אני יד ביד איתך, לטוב ולמוטב. ועניין זה מתנוצץ בכל שנה בימי הפורים. נתוודה לכל פרטי נפשות ישראל. כל מי שיודע נגאה לבבו, איך הוא בשפל המדרגה, והוא מתמרמר על זה. בזה עצמו נודע ומאיר בליבו שנהפך לו מהגון לשמחה. כשבן אדם קולט שזה שבורא עולם לא מאיר לי פנים, זה לא שלא איתי, אלא פשוט אני לא שווה את זה. אבל הוא איתי כל הזמן, רק הוא לא מראה לי את זה. אבל איפה הבעיה נמצאת? כי זה הסתר פנים, והסתר פנים זה תוצאה שלי. פורים זה יום גדול מאוד, זה פורים כפורים. יום הכיפורים זה כמו פורים. זה יום שבאים לבורא עולם, מתחברים אליו, רק בתוך ההסתר פנים. יום הכיפורים זה היה בית המקדש. בית המקדש, היה שם ניסים, שמו את חוט השני, נפח ללבן, הכל ראו, הכל ראו, ראו, ראו. אם יהיו חטאיכם כשני, כשלג ילבינו, הכל היה ניכר, הרבה מקום. פורים לא ראו את זה, הכל היה מולבש בטבע. קרה, קרה, קרה. שום דבר לא מקרה. הכל מהשם. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. אז הוא דאג לה, דאג לה. מה אתה כוח דואג לה? היא במקום הכי מוגן, אצל המלך יש שומרים, יש צבא, מפנקים אותה, מה אתה דואג? אמר רבי יצחק, איך כתוב שם בהתחלה, בפרק א', חשברוש שאל כדעת מה לעשות במלכה ושתי. למרות שהיא הייתה מלכה עוד לפני החשברוש, היא הייתה בת שבל שצר, בת שבל מרודח, היא הייתה מלכה כסדית. עוד לפניו היא הייתה מלכה. אף על פי כן החשברוש אמר, מה לעשות איתה? צריך להרוג אותה? אז נהרוג אותה. אמר מרדכי, אם כך במלכה ושתי, כל אחת אחרת על אחת כמה וכמה. אומר, האיש הזה משוגע, הוא הורג כל מה שזז, גם את אשתו הוא הורג. והרג פעם אחת. מרדכי דאג מאוד, חשש לשלומה של אסתר. לדעת את שלום אסתר. חז"ל אומרים, היה מתהלך לפני חצר בית הנשים. הוא אמר, יש לה שאלות בהלכה, את מי תשאל? היא צריכה רב. אין טלפון. אז הוא אומר, אני אהיה באזור שם כל הזמן. מהר"ל אומר, איפה הוא בחז"ל מצאו את זה שלכן הוא היה שם? כתוב, מתהלך לפני חצר בית. מה זה מתהלך? מתהלך זה כמו אדם שהולך לטיול, מסתובב, מסתובב, מסתובב. הוא עשה עצמו כאילו הוא סתם שמה צריך להיות שמה, אבל בעצם זה היה בשביל לשמוע אם יש לה משהו שתמיד הוא יהיה זמין אליה. לדעת את שלום אסתר. אמר רבי יעקב בר אחא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה דרשת שלום נפש אחת? חייך סופך לדרוש שלום אומה שלמה. אתה בסוף תדאג לכל עם ישראל, לא רק לה. שנאמר בסוף המגילה, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרו. כל אחד יכול להרגיש מה זה, הרי למי הוא דאג פה? לאסתר. למה? זה אדם זר, זה אחיינית שלו ואשתו. בטח שידאג לה. ותראו כמה שכר מקבלים מי שדואג לאשתו, שהיא גם אחיינית שלו.
אז מי שדואג לאשתו שהיא לא אחיינית שלו, או מי שדואג סתם ככה למישהו שהוא בכלל לא אחיין ולא לא בן משפחה, כמה שכר נקבל? האלשיך הקדוש נכנס פה ככה קצת לעומק. לדעת את שלום אסתר, קשה לו המילים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. מה זה הכפילות הזאת? אם היה כתוב לדעת את שלום אסתר נקודה, היה חסר למישהו משהו? לדעת מה יעשה בה, היה חסר למישהו משהו? מה זה לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה? מה זה הכפילות? אז אומר האלשיך, מרדכי, כשתפסו את אסתר, אסתר, ראינו, קראנו את זה בתרגום מנתן, בשיעור הקודם, 75 שנה האישה הזאת הסתירה את עצמה. כל הזמן היא הסתירה, הייתה מוסתרת, וזה עלה בידה. פתאום, דווקא עכשיו, תפסו אותה ועוד להיות אישה למלך גוי. מרדכי חשב על זה, אומר, איך זה יכול להיות שיקרה דבר כזה? ברור להם, שתבר שם שברור להם, איך זה יכול להיות שיקרה דבר כזה? הוא אומר, זה לא סתם אישה, הוא אומר, זאת צדיקה האישה הזאת. צדיקה ונביאה. דווקא היא להיות להתחתן עם מלך גוי. חשב אליבור לאמור, מה זאת עשה אלוקים שני הפכים באישה אחת? כי נתנה העליון תצלח למלוכה גדולה, מצד אחד עשה אותה מלכה על כל העולם. דבר זה פינוק לא רגיל. מצד שני, ולעומת זאת, אשפל ישפילה שאת הראל תשכב. מה זה הדבר הזה? אומר האלשיך, מרדכי ידע שהיו עם ישראל אוכלים בשולחנו של המלך במשתה. והוא הזהיר אותם, דו לכם, אתם תעשו את זה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. זה יביא צרות. ומרדכי ידע שההצהרה בו תבוא. המשתה היה בשנת 3, אסתר נהייתה מלכה בשנת 7 למולכו, 4 שנים אחרי. עוד 3 שנים אחרי זה רק היה סיפור עם המן, שנת 10. 7 שנים לקח מהמשתה עד שהפיצוץ הגיע. אבל מרדכי ידע, זה צריך להגיע. כשלקחו את אסתר הוא אמר, כנראה שהקדוש ברוך הוא, לא נתקנו עלילות. איך אומרים? הוא מכין את הרפואה לפני המכה. מקדים רפואה למכה. כנראה זה שלוקחים דווקא את אסתר, זה משמיים. אין ספק נתן לי בו לומר, אין זה כי אם גזרה עומדת חלילה על שונאי ישראל. שונאי ישראל הכוונה על עם ישראל. ומהשם יצא לעת כזאת תגיע אסתר למלכות, למען תוכל לרפוא להם, כדי שיהיה הצלה לעם ישראל. הוא גם ראה, הוא גם אמר, היא נלקחה מאיזה שבט? דווקא אסתר משבט בנימין. למה דווקא בנימין? צאצאית של שאול המלך, דווקא היא. שאול המלך זכה למלוכה בזכות צניעות שהייתה בו. הייתה צניעות. שאול, שדבר המלוכה לא יגיד, הרי היה צנוע, זכה למלוכה. יצאה ממנו אסתר, שהיא מלכה וגם היא צנועה. אין אסתר מגדת, כמו סבא רבא שלה. אמר מרדכי, מי יודע? אולי היא זו שצריכה לתקן את האבון שעשה שאול. שאול הרי לא הרג את אגג מלך המלאק. ומהאגג יצא המן, המן בן עמדתה, האגגי, צאצא שלו. זאת אומרת, האמן שמככב פה במגילה, זה תוצאה של שאול, סבא רבא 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 של אסתר המלכה. אמר מרדכי, מי יודע אם עכשיו הכניסו אותה לתוך גובה הריות כדי לכפר על מה שעשה שאול. רק הוא אמר, אני לא יודע איך זה ייגמר. האם בסוף היא תהרג כפרה על מה שעשה שאול? או הפוך, היא דווקא תחיה והיא תצליח להרוג את זה שהחיה שאול. את זה מרדכי לא ידע, איך זה ייגמר? האם המוות של אסתר יכפר על מה שעשה שאול? או שאסתר הפוך, תצליח להרוג את זה שנולד בגלל החטא של שאול, וככה לתקן את מה שעשה שאול. שאול גרם שהוא יוולד, הצאצאית שלו תהרוג אותו. הוא לא ידע איך זה ייגמר. וזה אומר, לדעת את שלום אסתר, האם אסתר בסוף היא תמות או שהיא תגמור בשלום, או מה יעשה בה, אם היא תישאר חיה ולא ירצו להרוג אותה, אם היא תצליח להרוג את המן. זה, את שלום אסתר ומה יעשה בה. קודה, כשמה רוצים להרוג אותה, זה תהיה כפרה על שאול, או ההפך, מה יעשה בה. איתה יהרגו את זה ששאול החיה. זה תהיה הכפרה. אומר המדרש, דוד ומרדכי ניתן להם רמז וחשו. לכל אחד מאיתנו בחיים יש רמזים. רמזים, הרגשות. אין לנו, אין נביא בישראל. אין לנו. אין.
מאז תחילת בית שני אין נבואה בעם ישראל. נו, מה יש כן? הקדוש ברוך הוא כביכול נותן לכל אחד הרגשה פנימית, תאורה כזו. אם אדם יודע להסתכל פנים העמוק לתוך עצמו, יכול להרגיש מה מבוקש ממנו לעשות, מה הוא צריך לעשות. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. כל אחד בלב שלו מרגיש את זה. זה נוח לנו להשתיק את הקול הזה, להעלים את הקול הזה, לא לשמוע בקולו, אבל כל אחד שומע את אותה בת קול, כל יום, שהיא מדברת אליו. ברור לכל אחד. דוד ומרדכי, הם נרמזו והם חשו לרמז. דוד אמר, כך הוא אמר לשאול, כשהוא בא, היה את גוליית, גוליית, הפחיד את כל עם ישראל, לא ידעו מה לעשות עם המפלצת הזאת. אז הגיע דוד ואמר לשאול, גם את הארי ואת הדוב יקרא עבדיך. מה, הוא בא להשוויץ? דוד היה ילד. ילד. הוא מגיע, אמר לו, שמע, אני נלחמתי עם אריות, נלחמתי עם דובים, את כולם הרגתי וזה. יש פעם סיפורי ילדים, מה הוא בא להגיד לו בזה? אמר דוד לשאול, וכי מה אני ספון שהקיתי חיות רעות אלו? ספון, מה אני כזה חשוב שהקדוש ברוך הוא עשה לי ניסים שאני הורג חיות? אם הקדוש ברוך הוא רצה שאני אצליח לשמור על הכבשים של העדר, שלא יקרה להם שום דבר, אז הנס היה צריך להיות שהאריות והדובים לא היו באים בכלל. למה השם הביא את הדובים ואת האריות ועשה נתן לי כוח להרוג אותם? למה? מה, אני כזה חשוב שאני הורג דובים ואריות? מה הקטע? ברור העולם דואג לי? היה דואג שלא יבואו דובים ואריות, היה פשוט, לא? אלא אמר, שם הדבר עתיד להרע את ישראל ונתידין לנצל לילדי. זה היה רמז לדוד המלך. אמר לו, אתה מוזר, היית, מוזר הייתי לאחי, נוכרי לבני אמי, מסכן, וזה, במשפחה לא אהבו אותו, כולם נידו אותו, מבויש, שמו אותו להיות רועה צאן במדבר, רחוק במשפחה. הקדוש ברוך הוא רומז לו, אתה לא קטן, אתה גדול. תראה, יש לך אריות, תהרוג אותנו. איך אני ארוג? תהרוג, תהרוג. אמר דוד, מה זה לרומם אותי, את האגו של עצמי? מה פתאום, מי אני בכלל? דוד הקטן, ענב. הוא אומר, כנראה אלוקים רומז לי שאני אמור להציל את עם ישראל, ושיהיה לי ביטחון, שאני יודע שאני מסוגל לעשות דברים שאף אחד לא יכול לעשות. זה מה שהוא אומר לשאול. גם את הארי ואת הדוב יקרא עבדיך, אלוקים רמז לי, הביא לי כל מיני בגרים של אדם רגיל, זה לא קורה. עכשיו, זה לא שאני שווה את זה חלילה. אני מי אני בכלל. אבל אם זה קרה לי, זה רמזו לי, אתה עתיד לעשות דברים גדולים. אז אני יכול להרוג את גוליית. רמזו לי. מרדכי. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים. אמר, אפשר לצדק את זאת שתנסה להערל. מרדכי אומר, ריבונו של עולם, הצדיקה הזאת היא דווקא היא... לקחת אותה להתחתן עם גוי? איך זה יכול להיות? בורא עולם מדבר, באסתר פנים, הוא מדבר כאילו בתוך אסתר, אבל הוא מדבר, נרמז מרדכי, אלא שעתיד דבר גדול שירה על ישראל, ועתידים לנצל על ידיה, הבין מרדכי, פה יש כאן משהו, יש כאן משהו שזה מצפה לעם ישראל. אז הוא עמד שם לראות, לעמוד בשטח, לחכות, כשזה יגיע. ובגיע התור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת אנשים 12 חודש. כי כן נמלאו ימי מרוקיהן. 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי אנשים. אין כאלה מכוני יופי היום. שנה, טיפוחים, פעה, פעה, פעה. לא יודע מה עשו לאנשים האלה. מה זה 12 חודש? מה זה הטירוף הזה? שבועיים אפשר לסגור הכל. מה זה 12 חודש? אמנות הלוי וגם כן המלבם אומרים, הביאו בחורה, נראית מאוד יפה. ישפצו אותה, תראה עוד יותר יפה. אבל זה הכל בציפה, מי יודע מה יש בפנים. אולי איזה חולה, יש לה סרטן, אני יודע מה יש לה, יחתנו אותה עם המלך למחרת הלוויה, פתאום יגלו שלא יודע מה. איך בודקים אדם אם הוא חי או מת? אדם או בהמה, טריפה, י"ב חודש. אמרו, אף אחת לא מגיעה למלך לפני שעובר שנה, בודקים לראות מה המצב איתה. כי אומנם היא יפה, טוב, זה מבחוץ, אבל בפנים מה יש. לא היה אולטרסאונד פעם, סיטי, MRI, לא היה. ניתן לה שנה להסתובב פה. בוא נראה איך היא מתפקדת, קיץ, חורף, סתיו, אביב, נראה אותה בכל המצבים, זה יהיה מבדק רפואי, נראה שהיא גם קשירה, יאללה למלך. לכן י"ב חודשים, 6 חודשים. ובזה הנערה באה אל המלך. את כל אשר תאמר היא נתן לה, כל אחת עם הג'וקים שלה, מה שהיא רוצה מקבלת. לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה, ובבוקר היא שווה אל בית הנשים שני, ליד שהשגז סריס המלך שומר הפילגשים. כל מי שמתעסק עם נשים של המלך, הם כולם היו סריסים. אנשים שלא ברי הולדה,
שלא יהיה אנשים של המלך. אז יש את הגיא, סריס המלך. הוא היה שומר הפלגשים. את אלה שעדיין לא, סלר, לא הפלגשים, שומר אנשים, אלה שעדיין לא היו אצל המלך. כל אחת אחרי שהגיעה אל המלך ללילה אחד, בבוקר מחזירים אותה לאן? לשעשגז סריס המלך, שהוא שומר הפלגשים. זה בית אחר, שם כבר אלה שכבר עברו את המלך. והם לא מלכה, אבל הם באיזושהי צורה קשורות למלך. פלגשים של המלך. לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקראה בשם. אין יותר לבוא אל המלך, היא גמרה עם המלך. אם המלך ירצה אותה, אולי הוא יקרא לך, יגיד, תביאו לי את פלונית. עד אז נגמר, היא חיה בבית יפה, מסודר, פינקו אותם שם, פילגשה המלך. בערב היא באה ובבוקר היא שווה. אמר רבי יוחנן, נגנותו של אותו רשע, למדנו שבחו, שלא היה משמש מיטתו ביום, היה צנוע. העסק עם אנשים תמיד היה רק בלילה. צניעות. זה גמרא מסכת מגילה. אמר רבן גמליאל, בשלושה דברים אוהב אני את הפרסיים. עכשיו אנחנו מדברים פה על גויים, פעם היה לשיעור, היה שם הפרסיים. כשאני מדבר על פרסיים, תמיד אני חושב שזה היה, עליהם אני... לא, לא, זה על הגויים, לא על היהודים. יהודים זה משהו אחר. הפרסיים הגויים. אמר רבן גמליאל, בשלושה דברים אוהב אני את הפרסיים. הן צנועים באכילתן, אוכלים בצורה צנועה, צנועים בבית הכיסא וצנועים בדבר אחר, הכוונה בתשמיש. מיד מוסיפה הגמרא, זו גמרא מסכת ברכות. אני ציוויתי למקודשיי, תני רבי יוסף, רבי יוסף, אלו הפרסיים המקודשים ומזומנים לגיהנום. זה רשעים שהשטן לא ברא, עד היום. אבל, אומר המדרש, אומרת הגמרא, רבן גמליאל אומר, אבל הם צנועים. יש דברים יפים אצלהם. צנועים באכילה, צנועים בית כיסא, צנועים בתשמיש, הם צנועים. חשברוש היה פרסי. בערב היא באה, בבוקר היא שווה. העסקי האנשים זה רק בלילה. מתוך גנותו לומדים את שבחו. למה זה גנותו? ככה לא בודקים נשים. ככה זה שידוכים, שמשמור, מה זה הדבר הזה? אתה מחפש אישה, ככה בודקים אישה? הוא היה אדם לא צנוע שבלא צנוע, הכי לא צנוע שיכול להיות. אדם גס, אדם גס. אבל מצד שני, הם עוטפים את זה בצניעות. הזמן, בלילה. הם צנועים, ככה זה. וזה תמיד אנחנו נמצא את זה. במקומות שאנחנו נראה אקסטרה צניעות, אצל הישמעאלים מוצאים את זה, אקסטרה צניעות, כיסויים. 10 קבין זימה ירדו לעולם, 9 נטלו ישמעאל, 1 לכל העולם. 1 הם ישאירו לכל העולם, 9 לקחו לעצמם. הגאון מווילנה לא ראה בחיים ערבי, מימיו. הוא לא ראה ערבי ולא הכיר תרבות ערבית, הוא היה גר בווילנה, זה בליטה, זה צפון מזרח אירופה. אבל הוא אמר, ברוח הקודש הוא אמר את זה, ככה כתב. הוא אמר, כל השירים של הישמעאלים זה בכיות, מייללים. זה המוזיקה שלהם, יללות. מה הם בוכים? מה הם בוכים כל הזמן? אז הוא אומר, הם בוכים על הקו העשירי של הזימה שהם לא קיבלו. חסר להם. לקחו 9 לכל, השאירו 1 לכל העולם. עכשיו תבינו, כן, כשאנחנו אומרים ישמעאלים, ישמעאלים זה לא מוסלמים. רוב המוסלמים בעולם הם לא ישמעאלים היום. זה אסיאטים, זה הרבה דברים אחרים. כן, ישמעאלים זה מה שנקרא ערבים. רוב המוסלמים בעולם הם זה לא ערבים. הם מיעוט מהמוסלמים זה הערבים, רק הם שולטים, זה נכון. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אמרו בשבח הפרסיים שהם צנועים, שזה היה ניצוץ קדוש שלהם. זה קליפה גדולה של פריצות, אבל בתוך זה יש ניצוץ של קדושה, ניצוץ קטן. מה? יש להם איזושהי צניעות. רק דמייתי על התכף אחר כך, אלו פרטיים המקודשים לגיהנום. דאסור לספר בשבח עקום, הגמרא מיד אומרת, אל תתפעל. אמר רבן גמליאל, 3 דברים אני אוהב אצל הפרסים, שהם צנועים בזה, בזה, בזה. אבל אתה כבר מיד, אבל לא להתפעל, זה ישר לגיהנום. מזומנים לגיהנום. חבוד, ישר לגיהנום. ובאמת, מעלתם, המעלה של הצניעות, היא המביאתם לגיהנום. המעלה שלהם מביאה אותם לגיהנום. כי צניעותם הוא כדי למלות תאוותם ביתר סרט. לא נעים. גם בעולם שהוא לא שומר תורה ומצוות, זנות זה דבר זול. אדם שהוא בהול על עריות, הוא לא מעורר כבוד, זה לא מכובד. זה
גזל ועריות, נפשו של אדם מחמדתן, אבל כמה שמחמדים את זה, אבל זה לא עושה כבוד, אדם שהוא, זה ענייניו. זה לא, לא מכובד, לא מכובד. לא מכובד. אז הם מתביישים. אז הם עוטפים את עצמם בעמלי העטיפות, נראים כאילו הכי צמאים שבעולם, אבל זה חיפוי על בעצם על המגרע הגדולה שיש להם. שמה? מגנותו של אותו רשע תלמד שבחו. הוא בעצם היה הכי פרוץ שבעולם. הוא רוצה אישה, ואיך הוא בודק אותה? השם ישמור שבודק אותה. אז ככה בודקים אישה? מה זה הדבר הזה? מאיפה בא לו השוויון הזה? כל ערב עם מישהי אחרת. ככה בודקים. הכי פרוץ שבעולם. אבל בתוך הגנות שלו, אבל אתה רואה, אבל כדי לעשות את זה, איך הוא עטף את זה? בלילה, כשאף אחד לא רואה. בערב היא באה, או בוקר היא שווה אל בית זה, אף אחד לא יודע. כולם הלכו לישון, הוא עושה מה שהוא רוצה. גם הסעודה שהוא עשה, זה היה בעצם פריצות במסווה של צניעות. המשתה הראשון. גם ושתי המלכה, זאת אומרת, דיברנו. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים, בית המלכות של המלך אחשוורוש. המשתה הראשון היה בהפרדה מלאה, חתונה דוסית, מה נקרא. הפרדה, הפרדה. רגע, אומרת הגמרא, אבל למה בית המלכות של המלך אחשוורוש? הייתה צריכה לעשות את המשתה בבית הנשים. המלכה הייתה ככה בארמון נפרד. היה ארמון למלך, ארמון למלכה, ככה זה היה בעולם במזרח עד היום. יש אזור אחר. היא עשתה משתי נשים, אבל איפה? בית המלכות של המלך אחשוורוש. היא עשתה את זה צמוד לגברים רק עם מחיצה. כדי שירצו את הרגע הנכון, רק לראות את המחיצה וכולם ביחד. זה היה צניעות, אבל בעצם המטרה הייתה להחתיא את עם ישראל, וזה היה המדרשים שהבאנו בהתחלה. גם ושתי המלכה אומרת הגמרא, בית המלכות של המלך? למה היא עשתה את זה שם? הייתה עשתה בבית הנשים, אומרת הגמרא. אמר רבא, מלמד ששניהם לדבר עבירה נתכוונו. כל המשתה הזה היה בשביל זנות, הכל היה. איך עושים את זה? תעשה מעורב, הדתיים לא יבואו. עושים נפרד כדי שיבואו, ואז יפילו אותם. ובהגיע תור אסתר בת אביחי, דוד מרדכי אשר לקח לו לבת, לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר. כי אם את אשר יאמר הגייסריס המלך שומר אנשים, כשהגיע תורה, אמר לה הגי טוב, אסתר יאללה, תורך. מה את רוצה? אמרה שום דבר. מה שתגיד? טוב, תשים את הבגד הזה, אין בעיה. קחי את זה, אין בעיה. מה שהוא אמר, זה מה שהיא עשתה. כי אם את אשר יאמר הגייסריס המלך שומר אנשים, ותהיה אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. אומר המדרש. ותהיה אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. אמר רבי לוי. כל הנשים שהיו בחצר, הרי הם, כולם שם היו בתחרות, מי זו שתזכה? הם לא אהבו אחת השנייה. חזן אומרים, נראה את זה בהמשך. אין אישה מתקנה, אלא בערך חברתה. אישה מתקנה באישה אחרת, כי הם כולם בעצם מתחרות על אותו שוק. שם היה לחץ, כל הנשים, אחת את הדקרת השנייה. כל הנשים שהיו בחצר היו מקשטות אותה. בעיני כל רואה, אפילו אלה שהיו איתה בתחרות, גם פרגנו לה. שכל מי שהיה רואה אותה היה אומר, זו ניסית למלך. כל היום דואה, נתאגי התורה, סגור, זאת תהיה המלכה. ראו את זה עליה. למה? כי הם דאגו לה, לכן קשתו אותה. אומר המדרש, כדי שתהה, מכבד אותנו, שתזכור אותנו אחר כך. איך תדע את המלכה? רבי לוי אמר, נושאת חן. כן, תזכרו שדיברנו מקודם. דוד המלך ניצח את האריה ואת הדוב. רמזו לו, בוא נה, אתה ראוי למשהו. אז הוא אמר, אני הולך לכבוש את העולם, אני לא יודע מה אני אהיה. לא, לצורכן של ישראל. הוא לא חושב על עצמו, הוא חושב על עם ישראל. כנראה אני מזומן לעם ישראל, איזה משהו. מרדכי, לוקחים את אשתו, אומר, מה, כזו צדיקה, איך זה קרה לה? איך זה קרה? דווקא לה, לקחו אותה לבית המלך? אומר, מי יודע? אולי זה בשביל לסדר לי ג'וב טוב. היא תהיה המלכה, סדרו לי איזה, סידור מלא לכל החיים, הכל בשבילי. למה? כי היא לא הלכה למשתה, ואני הייתי הצדיק, שנינו הצדיקים, רק לנו מגיע, כולם שיהיו לא יודע מה. לא, הוא לא אומר ככה. הוא אומר, כנראה זה יציל את עם ישראל. אצלנו הצדיקים דואגים לה, פה תמיד הכל האינטרסים, הגאי דואג לה. הוא אומר לה, תשמעי, מה אתה עוד התקשתי, הרגו אותי בסוף, תעשי טובה, תאכלי. אני אחראי עלייך. הוא דואג לעצמו, כולם מכבדות את אסתר, למה? אמרו לי, תהיה המלכה, היא בטוח תהיה המלכה, שתדאג לנו אחר כך. נושאת חן, טעונה חן, כך אומר רבי לוי, מלאה בחן, יותר מיוסף. יוסף כתיב וית אליו חסד. אבל אצלנו כתוב, ותהי אסתר נושאת חן, ותישא חן וחסד לפניו. שפכו עליה טונות של נשיאות חן על אסתר.
במהלך הפנימי, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. אומר המדרש, בעיני רואיה העליוניים והתחתונים. גם בעולם הזה כל מי שראה אותה, אהב אותה. אבל גם בשמיים, כל צבא השמיים, זה צדיקה. כולם אהבו אותה. כמו שכתוב בפסוק, הוא מצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים והאדם. אנחנו כל הזמן, זה מחלה אצלנו. כולם אוהבים טוב, כולם רוצים להיות טובים. אבל אם תשימו לב, רוב הזמן אנחנו לא עסוקים בלהיות טובים, אלא אנחנו עסוקים בלהיראות טובים. להיראות טוב, לצאת טוב. שאני אראה, רק להיראות. להיראות טוב זה לא, לא נקרא להיראות טוב במראה, אלא בהנהגה. השיקול שלנו, איך אני אעשה כדי שלא יגידו עליי ככה, ככה, להיראות טוב, לצאת טוב מהסיפור. אנחנו צריכים להיות טובים, לא להיראות טוב. ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים והאדם. זה הייתה אסתר. ואתי לקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע למלכותו. יש תאריך. שנת שלוש למלכו עשה משתה. 180 יום, חצי שנה. הרג את ושתי. קם בבוקר, התחיל לבכות, איפה ושתי, איפה ושתי. אמרו לו, מה, הרגת אותה? מי עשה את זה? מה עשה את זה? למה עשה את זה? אמרו לו, טוב, תרגיע, הכל טוב. נמצא מישהי אחרת. תאספו. אספו, וכל ערב נכנסת מישהי. כמה שנים? עד שהגיעה אסתר, בחודש העשירי הוא חודש טבת, בשנת שבע למלכותו, 4 שנים אחרי המשתה הראשון. כל הנערות שהגיעו באו ברצונן. ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא, ובזה הנערה באה אל המלך. הנערה, כל אחת ואחת בתורה, באה אל המלך, באה אל המלך. זו ההזדמנות של פעם בחיים, באה אל המלך. אבל אצל אסתר לא כתוב ככה. כשכתוב בפסוק, ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא, המשך הפסוק זה, ותילקח אסתר. אסתר נלקחת. לקחו אותה, היא לא הלכה לבד. לא רצתה, נגדה, עשתה הפגנה. לא רצתה. אצלנו, ובזה הנערה הבאה אל המלך, כשמגיעים לאסתר, ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש. הגעים על הטוב גברת, אסתר יאללה, תורך. אמרו לה, אני לא רוצה. אבל אין מה לעשות, תורך, הזמנתי מונית, עכשיו את עולה. לקחו אותה, ותילקח אסתר, אצל אסתר תמיד, ותילקח, היא לא הולכת. לא לקחה את עצמה, היא לא הלכה, היא לא באה. לקחו אותה, תמיד לוקחים אותה. צריכים לשים לב בפסוקים. בחודש העשירי הוא חודש טבת, למה דווקא בטבת? למה הקדוש ברוך הוא סידר שדווקא בטבת? אומרת הגמרא במסכת מגילה, זה חודש, זה אמצע החורף. ירח שנהנה גוף מן הגוף. זה מה שאחשוורוש, כל הראש שלו שרק היה הדברים האלה. כן, בזמן שהקר מאוד, גוף לגוף זה חם, זה עושה טוב. אומר המדרש, בחודש העשירי הוא חודש טבת, בשנת שבע למלכותו. חז"ל דורשים תמיד את הדברים האלה, יציאת מצרים, באביב. אומר הקדוש ברוך הוא, מתי הוצאת אתכם ממצרים? תסתכלו על מה שמתי לב, על הפרטים הקטנים, הוצאת אתכם ממצרים כשנעים בחוץ. לא תגידו ככה, כשנעים הוצאת אתכם, שהכל יפה, פורח, שיהיה לכם יפה בעין. על הכל הקדוש ברוך הוא שם לב. בחודש העשירי הוא חודש טבת בשנת שבע למלכותו. אומר המדרש, על כל הנשים לא נכתב עליהם מתי היו נכנסות ולא מתי היו יוצאות. אין תאריך. מתי באו, מתי הלכו, אף אחד לא מעניין. אסתר, נכתב עליה זמן, חודש ושנים. קמה למלך, מתי זה היה בדיוק? מכאן אתה למד שארבע שנים היו מכניסים לו בתולות. 4 שנים, כל יום מישהי, כל יום מישהו. אז אני לא התעצלתי, לקחתי מחשבון וחשבנתי. 4 שנים, שנה זה שנת חמה, זה 365 יום, כפול 4, יצא לי 1460 נשים. אתם מבינים את החולה הזה? 1460 נשים. אסתר זה 1461. ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה וימליכיה תחת ושתי. מה זה וימליכיה תחת ושתי? אמר רבי לוי, איכונין של ושתי לא היו נאות כמותן בכל העולם. הוא עשה, כשוושתי הייתה חיה, עשה פסל בצורה שלה, סיטט יפה שתהיה לראות אותה כל היום, את מול הפנים שלו, הייתה אישה יפה יפייה, לא היה דבר כזה בכל העולם. ראינו, אחת מהאנשים הכי יפות בעולם, הזכרנו בשיעור הקודם.
כיוון שנכנסה אסתר, הייתה נאה מיקונין של ושתי. פתאום אמר, בוא לה, יש אחת יותר יפה ממנה. והעמיד אותה והעביר איקונין של ושתי. אמר, טוב, תזרוקו את הפסל הזה, זה כבר יש משהו יותר יפה, משהו חדש, אסתר. וימליכיה, תחת ושתי, תחת זה במקום. במקום הפסל הזה, העביר אותו. ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותיסחן וחסד לפניו מכל הבתולות. הפשטות זה שהוא התלהב על אסתר יותר מכל אלה שהוא כבר היו איתו, ומכל אלה שציפה שעוד בסטנדביי, להיות. הכי אהב אותה מכולם. עושה אותה למלכה. כי ההיגיון היה אומר, אל תמליך, שים אותה בצד, שים אותה בהמתנה, אולי יש מישהו יותר טובה. הוא עצר, לקח אותה. איך אתה לוקח אותה? אולי יש מישהו מעבר לפינה יותר טובה. חכה. אם מצא חן בעיניו מכולם, זה הפשטות. אבל הגמרא מסוימת מגילה מבארת לא כך. אמר רב, ביקש לטעום טעם בתולת טעם, טעם בעולת טעם. כשהוא היה איתה, הוא כל פעם הרגיש כאילו, יש בה הכל, אישה עם כל הפונקציות שיכולות להיות. כשאצלנו אומרים על מישהו ואייב, הוא אוהב את אשתו, או נושאת חן וחסד לפניו, מה רצנו בראש? המידות שלה, האישיות שלה. ואייב המלך את אסתר מכל הנשים, ותיסחן וחסד לפניו מכל הבתולות. אני, זה היה אדם נורמלי, אומרים, מצא אישה, יש לה עדינות, נשיות, יש לה אופי, בעלת חסד, נחמדה. לא יודע, חזר, אין, לא, בכלל לא. הכל חומריות, הכל גוף, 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 גוף. זה היה האיש, זה היה הבן אדם. הוא אחשוורוש, תתחברו למה שדיברנו בתחילה, תחילת המגילה. באי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, היה מפורסם, החולה הזה, רשע, מתחילתו ועד סופו. רגע אחד לא עצר את הרשע שלו. זה אחשוורוש החולה. אומר האלשיך הקדוש, שואל את השאלות, שואל את השאלות, לא מניח, לא מניח. מצאנו את אשר עשה אלוקים לפרו ולאבי מלך על דבר שרה. שרה נלקחה לפרו. שרה נלקחה לאבי מלך. פרעו ואבי מלך נגעו בשרה? לא. היה לנס. מצאנו את אשר עשה אלוקים לפרעו ולאבי מלך על דבר שרה. משהו פגע בפרעו ואבי מלך יצרו להחזיר, לא ידעו מה קרה. בלילה אלוקים הגיע אליהם וזה, קראו מיד לאברהם, אתה עושה דבר כזה, לא יעשה כמקומנו, מה אתה עושה? מה? חשבנו שהיא אחותך, אתה אמרת שהיא אחותך, היא בכלל לא אחותך, היא אשתך, איך אתה עושה דבר כזה? מיד החזירו אותה. ולא אסכן לאסתר. למה לאסתר לא היה כזה נס? אלוקים היה מגיע בחלום הלילה לאחשוורוש, אמר לו, קום מהדוב, אתה נגע דבר, זאת אשתו של זה, תחזיר אותה מיד, תחזיר אותה מיד. אחשוורוש היה מיד מחזיר אותה. למה מתעסקים בעולם? לא משוגע. רשע, אבל לא משוגע. ומה גם כי אסתר הייתה אשת מרדכי, שהוא ממש עניין שרה אמנו. כמו ששרה הייתה אשתו של אברהם, ככה אסתר הייתה ממש אשתו של מרדכי. זה לא סתם יהודיה הצדיקה, היא אשת איש. זכותה, זכותו, שני צדיקים. למה עושים לו דבר כזה? מפרידים בית, שוברים בית. למה? למה לא היה את הנס? אומר האלשיך הקדוש, אך זה יחשוב, כיוונו רבותינו זיכרונם לברכה בנועם מליצתם. זה אולי מה ש... אני אומר, ככה אני חושב, אולי לזה התכוונו חכמנו זיכרונם לברכה. באומרם, יש מדרש שרבי עקיבא בא למסור שיעור, והוא ראה, הציבור התחילו להתנמנם. טוב, אנשים ככה, בום, נופל להם הראש, מכירים את זה. וציבור מתנמנם, ביקש לעוררן. אמר, מה ראתה אסתר שתמלוך על 27 מדינה? כאילו, מה פתאום אסתר 127 מדינה? מה נסגר? היא 127 מדינה. זה שאלה כזו, אם היו שואלים אנשים אצלנו, זה היה עצמו היה מרדים אותם. ככה היה, מה השאלה, מה זה 127? ככה היה. טוב, פעם בני אדם היו אחרת, זה היה מעורר אנשים. מה, שאלה מעניינת, באמת, מה 27? מה? כי הרי זה ברור שאם המגילה כותבת על 127 ו-100 מדינה, זה לא פרט היסטורי. כי יש הרבה פרטים היסטוריים שהמגילה לא סיפרה מה הייתה. מה שמסופר זה דברים שנוגעים, נוגעים לנו, זה חשוב לדעת. למה חשוב 127 מדינה? למה זה חשוב? ככה שאל רבי עקיבא. התעוררו, את כולם התעוררו, שאלה, פגז. אלא, תבוא אסתר שהייתה בת ביתה של שרה, שחייתה 127, ותמלוך על 127 מדינות. אומר, תבוא זאת שחיה 127, אז הבת של הבת שלה, כן, צאצאית שלה, שרה, תמלוך על 127. זה לרמז, לקשור את שרה
לאסתר. אומר האלשיך, לא יראו דברי צחות באלמה, זה נראה כאילו משהו בלי קשר, מה הקשר 127 מדינה ל-127 שנים שחייתה אסתר, שרה. שרה הייתה חיה 127 שנים. מה הקשר? זו חיה 127. זה 127 מדינה, מה קשור? מה הקשר? תבוא בת ביתה של זו שחיה 127 ותמלוך על 127 מדינה. מה הקשר? אומר האלשיך, אני לא כן אדמה בפי קדושים כרבותינו זיכרונם לברכה, הם אמרו את זה, יש פה נקודה, זה לא מישהו סתם, זה רבי עקיבא אמר את זה. אך הוא כי הוקשה להם, איך עשה ניסים לשרה בעל יטיל בזוהמה מלך אראל, ולא עשה כן גם לאסתר? רבי עקיבא היה קשה לו. למה לא היה נס לאסתר כמו שהיה לשרה? לא היה נס, אבל יש גם בעיה, כי על כן השפטו השינה צדקת כשרה שנעשה לה נס על הדבר. אנשים יגידו, אם לא נעשה לה נס כמו שרה, כנראה שהיא לא הייתה צדיקה, היא לא הייתה שווה, נס. וזה לא נכון, הייתה צדיקה גדולה, הייתה נביאה. הנביאה זה לא כל אחד. אסתר הייתה נביאה, שבע נביאות, אחת מהן זה אסתר, שרה ואסתר. שרה זה הראשונה ברשימה, אסתר זו סוגרת את הרשימה. שבע נביאות עמדו להם לישראל. אבל אם לא היה לה נס, כנראה שהיא לא הייתה צדיקה. מה אפשר לעשות? כנראה שלא. על כן אמרו, ראו כי לשרה תתייחס. זה מה שרבי עקיבא בא להגיד. אל תתפעל, זה היה לנס, זה לא היה לנס. לא, לא, היא קשורה לזו, 127, 127. כי צדקת הייתה. והראיה, כי השליטה השם על 127 מדינות כמניין שנות שרה. לכן הכתוב הוא סידר של אחשוורוש יהיה בדיוק 127. כשתשמע את המספר 127, ישר זה זורק אותך ל... איפה מוצאתי 127? שרה. זה. בת ביתה. לרמוז כאל שרה תדמה, היא כמו שרה. כי מה שלא שלטו בשרה היה לישועת ישראל. כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, שבזכות שרה שגדרה עצמה מן הערבה, זכו כל אנשים במצרים לגדור עצמן. אצל שרה הדב כזה שהיא לא נבעלה על הנוכרי, זה גרם לכל בנות ישראל בגלות מצרים לדעת להיות חזקות לשמור על עצמן. אז בורא עולם סידר את זה בשביל זה. אותו הדבר בורא עולם סידר שהיא דווקא כן תתחתן עם אחשוורוש, ולא תמות, אלא דווקא כן תתחתן, כדי להציל את עם ישראל. אבל אל תתפעל, אז למה לא נעשה על הנס? כי הנס שמחכה פה זה הנס הגדול להציל את עם ישראל. אם היה לה נס והיו מחזירים אותה הביתה, אז מי היה מציל את עם ישראל כשהמן היה מגיע? יש נס לאסתר, נעשה על ידה נס, לא הנס הזה. אבל אל תחשוב שהיא לא כמו שרה. כמו שרה, הנה, אתה רואה, רומזים לך, 127, 127. בשיעור הבא עוד נרמוז עוד הרבה על ה-127 המדינה הזאת. עוד נרמוז עוד הרבה. טוב, הזמן קצר, המלאכה לא מצינו אותה. בעזרת השם אני מקווה בשבוע הבא להצליח לגמור את פרק ב'.